ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. רגע, עצרו הכל. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום כאן למטה, להירשם לערוץ ולהיות מעודכנים מדי שבוע בסרטון חדש. אז שאלתי אתכם המון גם כאן בתגובות בסרטונים וגם באינסטגרם, מה הכינוח שאתם הכי אוהבים לאכול בחורף? אז האמת שהתשובות היו מאוד מאוד מגוונות, אבל עם תשובה אחת הסכמתי במיוחד. עוגת שמרים חמה כשהיא יוצאת מהתנור. ימי! אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מאפה שמרים הונגרי שנקרא קיורטוש. בצק רך ומדהים שאפשר לעשות איתו גם רולדת שמרים רגילה, אבל אני בחרתי להראות לכם היום טכניקה שהיא קצת שונה. אז בואו נתחיל בסרטון. בקערת המיקסר עם ובלישה נשים 600 גרם קמח, כף וחצי שמרים יבשים, 3 כפות סוכר ונערבל. נוסיף כוס חלב פושר, 2 ביצים, 100 גרם חמאה מומסת וכפית תמצית וניל. ברגע שהבצק מתאחד, נוסיף כפית שטוחה של מלח. נמשיך להרבל כ-10 דקות עד לקבלת בצק נוח לעבודה. ניתן לבצק לטפוח כשעה. אני משתמשת בגליל של נייר סופג, מגלגלת סביבו נייר אפייה ומהדקת בקצוות. לאחר שהבצק תפח, נרדד אותו כמה דק שאפשר. נמרח מה שאוהבים, אני השתמשתי בממרח קינדר ונוטלה. נקפל את הבצק לחצי, ניישר ונחתוך לרצועות. השתמשתי בגלגלת של פיצה, זה ממש ממש נוח. ניקח את הגליל, נלפף את הרצועות מסביב ונהדק בקצוות. נמרח את הבצק בשמן קנולה. ונגלגל בסוכר. נכניס את הקיורטוש לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-20 דקות עד להשכמה. כשמתקרר, מחלצים. וטאדאם! הדבר הכי טעים בעולם. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו בתגובות מה חשבתם. ונעבור למבחן הטעימה.